אני אציג את עצמי, לי קוראים יצחק פנגר. וביקשו ממני שאני אבוא היום לספר קצת את הסיפור האישי שלי. אם הייתם פוגשים אותי לפני כ-12 שנה, הייתם פוגשים בעצם את האדם החילוני ביותר, שאתם בכלל יכולים לעלות על הדעת. הבנתי שהחיים זה לא משחק. ואני את החיים שלי רוצה לנצל בצורה המקסימלית ביותר שאפשר. החלטתי עוד בצבא, להירשם ללימודי 4 שנים, במכללה לרפואה משלימה בתל אביב, להתמחות ברפואה סינית. אחרי הרבה מאוד מאמצים, אני לא יכול לפרט לכם את הכל, כי הזמן שלנו באמת קצר, אני מתקבל להיות נזיר במנזר של הדלאי לאמה. אחת, אני צריך להיות בשתיקה. בסדר גודל של זמן שבערך חצי שנה. תרגילי יוגה, אבל ברמה מאוד מאוד גבוהה, אני מחבא את הנר בדרך לישון. איך שאני מחבא את הנר, אני מרגיש שיש מישהו איתי בחדר. אז אני בא להעביר את הדברים שלי החוצה. אז אני ככה תופס את השק שינה, את הראש של השק שינה, להעביר אותו. איך שאני מרים את הראש כלפי מעלה, ערב טוב. אני אציג את עצמי, לי קוראים יצחק פנגר. וביקשו ממני שאני אבוא היום לספר קצת את הסיפור האישי שלי. ואני אגיד לכם כבר, אני רואה פה כל מיני סוגי אנשים, חלקם שומרים מצוות, חלקם אולי לא. אני אבל מרגיש פה בבית, אני אגיד לכם גם למה. כי כולנו סך הכל באותה סירה. למה אני מתכוון? כי אתם מסתכלים עליי עכשיו, עם כל המדים, ממש נראה דוס מקצועי. אבל אני, אם הייתם פוגשים אותי לפני כ-12 שנה, הייתם פוגשים בעצם את האדם החילוני ביותר, שאתם בכלל יכולים לעלות על הדעת. יש כל מיני טיפוסים שאינם שומרים תורה ומצוות, אבל יש חילוני ויש חילוני. אני בקצה הקיצוני ביותר שרק אפשר לתאר על הדעת. עד גיל 26 לא עניין אותי שום דבר ביהדות. הידע שלי ביהדות הוא שואף לאפס, אבל בצורה אפילו לפי מוגזמת. תכף תשמעו שההתמחות שלי הייתה דתות אחרות. על יהדות, לא נראה לי שיש משהו ביהדות שיכולים לחדש לי, להוסיף לי. לכן לא כל כך עניין אותי. חוץ מבר מצווה, שזה הטקס הדתי היחיד שבאתי במגע עם בית כנסת, וחוויתי באמת לעלות לספר התורה. מאז אני לא ראיתי בית כנסת עד גיל 26. תחילת הסיפור, כיוון שהזמן שלנו קצר, אני לא יכול לפרט הכל, אבל זה התחיל בערך באמצע הצבא. אני שירתי בשריון, בחטיבה 7, ברמת הגולן. בעקבות מקרים כאלה ואחרים ביחידה אצלנו, חבר טוב שלי נהרג, עוד מספר חברים נפצעו, אני קיבלתי פתאום רצינות בחיים. הבנתי שהחיים זה לא משחק. ואני את החיים שלי רוצה לנצל בצורה המקסימלית ביותר שאפשר. אני לא רוצה לאבד את החיים שלי. יותר מדי אנשים נפלו לידי. קשה לי לקבל את זה. הם הפסידו את החיים שלהם, ככה אני הרגשתי אז. אני את החיים שלי לא רוצה להפסיד, אני רוצה לנצל אותם בצורה המקסימלית. ואין הכוונה להתחיל ליהנות או לבלות, כי זה עשינו מספיק כבר גם לפני הצבא. החלטתי שאני כבר עושה תואר ראשון בפסיכולוגיה כבר בצבא. זה תחום שתמיד עניין אותי. לכן נרשמתי לאוניברסיטה הפתוחה. אני עוד בצבא מקבל את החומר ליחידה, לומד בשמירות, בבונקר, בתוך הטנק. חבל לי על כל רגע. אני רוצה תואר ראשון כבר בצבא. אחרי שנה וחצי בערך של לימודים, אני עצמי נפגע באימון, ואני מועבר לשרת במרכז הארץ, נשאר להיות בערך 8 חודשים לשחרור. אני כל יום ב-5 בבית. חבל לי על הזמן. עסקתי כל החיים בספורט. ההתמחות שלי הייתה גלישת רוח ברמה מקצועית, וטריאטלון. מישהו יודע מה זה טריאטלון? טריאטלון זה ענף ספורט שמשולב בעצם לשלושה ענפים שונים. זה מתחיל עם שחייה 4 קילומטר, לאחר מכן אופניים, רכיבה של 40 קילומטר, ועוד 10 קילומטר ריצה. זה ענף ספורט שדורש הרבה מאוד אימונים. הדרגה הגבוהה ביותר שהגעתי זה במקום שישי בארץ, כמובן שיש הרבה יותר מזה, אבל מבחינתי זה היה אתגר פיזי שמאוד משך אותי. אבל אני רוצה גם משהו אינטלקטואלי. את התואר הראשון אני יומת אסיים, אבל אני כל יום חוזר ב-5 הביתה. חבל לי על הזמן. יש תחום אחד שמאוד עניין אותי בחיים, וזה נקרא רפואה אלטרנטיבית. החלטתי עוד בצבא, להירשם ללימודי 4 שנים במכללה לרפואה משלימה בתל אביב, להתמחות ברפואה סינית. אחרי 3 שנים של לימודים, מגיע לארץ,
מורה מארצות הברית לשיטה שנקראת רייקי. מישהו שמע על זה פה? רייקי זה בעצם שיטת ריפוי יפנית שעובדת על ידי מגע יד. זאת אומרת, המטפל ברגע שהוא מניח את הידיים שלו למטופל, אנרגיה זורמת מהמטפל דרך הידיים שלו למקומות הבעייתיים אצל המטופל. שיטה מאוד עוצמתית, בארצות הברית היא מאוד מפורסמת. בארץ, לפני כ-15 שנה, הייתה יחסית חדשה מאוד. הגיעה מורה בשם אלן סוקולו, אישה יהודיה שנחשבת אחת מהמובילות בתחום הזה בעולם, להעביר פה סדנאות בארץ. אני בתור מטפל אלטרנטיבי, רציתי להעשיר כמה שיותר את הידע שלי, והצטרפתי לסדנאות של הרייקי. למי שלא יודע, רייקי בנוי משלוש דרגות. רייקי מספר 1, רייקי מספר 2, והמאסטרי. מאסטר זה כביכול אדם שהגיע, אמור להיות, מבחינה רוחנית גבוהה, שהוא כבר יכול ללמד אחרים כיצד לטפל. אני עובר את הרייקי מספר 1 ורייקי מספר 2 פה בארץ. ואז אותה מורה ניגשת אליי ואומרת לי, תשמע בחור, אתה קיבלת מתנה משמיים. כל המטופלים שעברו דרכך אמרו לי, הבחור הזה הוא משהו מיוחד. אנחנו כביכול נשאבים לו לידיים. אצלו זה עובד אחרת. לכן היא אומרת לי, תראה, אני מסתובב בעולם ומלמד סדנאות של רייקי. אני מציע לך להצטרף אליי למסע בעולם, שיתחיל בגרמניה, ואנחנו בעצם נעביר סדנאות של רייקי, אתה תהיה צמוד אליי. אתה תלמד הכל, תתנסה. אתה בעצמך תגיע לדרגת המאסטר, כאשר אתה חוזר לארץ אחרי שנתיים, שלוש, מספר אחד בארץ. שווה לך. אז בארץ כמעט ולא יהיו מאסטרים, אולי אחד או שניים שהסתובבו בארץ, וגם הם, אינני יודע מה הרמה האישית שלהם הייתה, אתה, אם מצטרף אליי, יכול להגיע מאוד רחוק. שווה לך. טוב, אני בחור בן 23 אז הייתי, סך הכל צעיר, מסע בעולם, נשמע לי דווקא לא רע בכלל, ואני מחליט להצטרף לאישה הזאת. אנחנו מתחילים בגרמניה, לאחר מכן עברנו לארצות הברית. אני בארצות הברית מאוד מתפרסם. תקבלו קצת מושגים, טיפול אחד שלי בארצות הברית שווה 180 דולר לחצי שעה, ואני יכול לעשות ככה 10-15 מטופלים כמו כלום. אני מתחיל מאוד להתבסס. האישה הזאת אומרת לי, אם ככה בוא נשאר פה בארצות הברית. נפתח קליניקה בינלאומית, ומכל העולם יגיעו אלינו במקום שאנחנו נגיע לכל העולם. אבל אני תכף תראו, אני קצת טיפוס קיצוני. מה שאני עושה, אני חייב לעשות את זה בצורה הטובה ביותר שאפשר. אם אני אהיה מאסטר לרייקי, ובשלב מסוים כבר כמובן אני הייתי בארצות הברית, אני רוצה לדעת איך זה עובד. ממה הרייקי בנוי? תבינו טוב שהרייקי מבוסס על 4 מילים ביפנית. מה זה המילים הללו? כיצד הן פועלות? הם קוראים לזה מנטרות, מפתחות אנרגטיים בשפה המקצועית. כאשר המאסטרים אומרים את המילים האלה בסדר מסוים, זה מתחיל לעבוד. אני רוצה להבין מה זה המילים הללו. למה הן פועלות דווקא בצורה כזאת? מישהו יכול להסביר לי? אומרת לי המורה, תראה, כל מה שאני ידעתי, העברתי לך. אני אינני יודעת יותר. אתה רוצה, תתחיל מסע בפני עצמך. תחקור, מה זה הרייקי באמת? ותבינו טוב רבותיי, הרייקי הגיע למערב, מיפן על ידי אישה יפנית-אמריקאית שנקראת היאשי טקאטה. אותה אישה העבירה את זה בסביבות מלחמת העולם השנייה לארצות הברית, היא לימדה 22 תלמידים, וככה זה מופץ בכל המערב. אני מחליט לעזוב את אותה מאסטרית שהייתי צמוד אליה, ואני מתחיל חיפוש מעצמי על השורשים של הרייקי. אני מגיע לאוניברסיטת בראון בארצות הברית, יושב שם בספריות היפניות לנסות לחקור מה זה המילים הללו. אף אחד לא יודע. השפה היפנית, הדיאלקט השתנה. ממילא אני לא יכול למצוא את זה ודאי לא בספרים של ימינו. אני מדבר עם יפנים, הם גם לא יכולים להסביר לי. אני מגיע לאישה מאוד מבוגרת של פרן בראון בסן פרנסיסקו, שהיא אחת מה-22 תלמידות של אותה טקאטה. היא אומרת לי, כל מה שהיה לי גם לך העברתי, אבל עדיין חסר לי. כולם מצביעים על מקום אחד. אם אתה רוצה להצליח, הכתובת הבאה שלך זה המזרח הרחוק. להבדיל אלף אלפי הבדלות. אבל כמו שיש בקבלה, סליחה, ביהדות, פן סודי נקרא לזה ככה, שנקרא קבלה, זה תורת הסוד ביהדות, בבודהיזם יש חלק שנקרא טנטרה. בסוטרות הבודהיסטיות בעצם אמור להיות המקור של הרייקי. אם תיסע למזרח, תבחר אחד משלושת המקומות, או יפן, או טיבט, או צפון הודו, שהם המרכזים הטיבטים, הבודהיסטים הגדולים בעולם היום, תצטרף לאחד המנזרים, תתחיל ללמוד, אחרי שנתיים, שלוש, כבר יכניס אותך לחדרים הפנימיים, ואז תדע בדיוק מה המקור של הרייקי. טוב, אם זה מה שצריך לעשות, זה מה שצריך לעשות. אני בוחר את צפון הודו, כי זה המקום שהכי קל להסתדר מתחילת אנגלית, גם זה הזול ביותר, ואני מתחיל לחקור בפני עצמי.
אחרי הרבה מאוד מאמצים, אני לא יכול לפרט לכם את הכל, כי הזמן שלנו באמת קצר, אני מתקבל להיות נזיר במנזר של הדלי למה. שמעתם על הדלי למה? יש לו מנזר גדול בסביבות 180-200 נזירים באזור דרמסלה, צפון הודו. אני מתקבל להיות אחד הנזירים. אני חי איתם, נושם איתם, אוכל איתם, מתפלל איתם, לומד איתם. אני מתחיל ללמוד טיבטית, לוקח לי זמן עד שאני שולט בשפה באופן חופשי, אבל יש לי נזיר צמוד אליי כל הזמן שמתרגם הכל באנגלית, ואני משתתף בכל השיעורים, בכל הסדנאות. אני רוצה לרכוש כמה שיותר ידע. חבל לי על הזמן. התקופה בערך של חצי שנה. מגיע הוראה מגבוה, כביכול מהדלי למה, עבורי. אני מספיק זמן במנזר. הגיע העת שאני אתחיל לחוות את הדברים. מה זאת אומרת לחוות את הדברים? אני אצטרך לעזוב את המנזר שבו אני נמצא כרגע, ואני עובר לעיר אחרת שנקראת רישיקש. שם בלב יער ישנו מנזר קטן, מבודד מאוד, עם 15 עד 20 נזירים. כל הנזירים שם פרושים לגמרי, אנשים מאוד מבוגרים, הודים. כל אחד יש לו עבודה רוחנית שונה מחברו. ואם אני אעמוד בשתי עבודות רוחניות שהם ייתנו לי, אני בפנים. מה זה העבודות הרוחניות שאני מקבל? אחת, אני צריך להיות בשתיקה. בסדר גודל של זמן שבערך חצי שנה. חצי שנה שתיקה מוחלטת. אסור לדבר לא עם אחרים, גם לא עם עצמי. הדבר היחיד שמותר להוציא מהפה זה את אותם 4 מילים ביפנית של הרייקי, וגם זה לא באופן ספונטני סתם ללכת ולדבר אותם, אלא בזמן שאני עורך מדיטציות, מדיטציה, מי שלא יודע, זה קרא לזה בעברית חשיבה מבוקרת, ללמוד לשלוט על המחשבה של האדם, אם אני אעמוד בזה בסביבות חצי שנה, ובנוסף לזה עבודה רוחנית נוספת שהיא תרגילי יוגה, אבל ברמה מאוד מאוד גבוהה. תבינו, אני הייתי מדריך יוגה מווינגייט, כך שהייתי אמור להיות ברמה גבוהה של יוגה פה בארץ. כשהגעתי לשם קצת קיבלתי מושגים לאן האדם אמור לשאוף להגיע. אני אמור להיות כל היום מצוי בתרגילי יוגה, אסנות זה נקרא בלועזית של יוגה, תרגילי יוגה מאוד מסובכים, כדי להפעיל אנרגיה, ככה מכנים את זה, שנקראת קונדליני, משהו שנמצא באזור הגב התחתון לפי שיטתם, שאם אדם יתרגל תרגילים מיוחדים, זה אמור לפרוץ כלפי מעלה, ואז זה אמור לפגוע במוח הקטן מאחורה ולהביא אותך למצב של, הם קוראים לזה הערה, נירוונה. מציאות שזה המושג בודה כביכול. בודה להבדיל, הרי זה לא השם של אותו אדם, הוא היה נסיך שבשם סידהרתה, אלא הוא היה, כינו אותו בודה מלשון שטוף אור, זה הפירוש המילוי של בודה. אדם מואר. אם אני אעמוד בשתי עבודות הרוחניות הללו, תוך חצי שנה אני בפנים. טוב, אם זה מה שצריך לעשות, אני יורס את הדברים שלי, ממשיך לכיוון רישיקש, מתקשר להורים, אבא ואמא היקרים, אני בחצי שנה הקרובה, אין לי מי לדבר. אבל לא אמרתי להם, תעני דיבור ודברים כאלה, אבל אמרתי להם את האמת, גם אתם צריכים להבין, כדי שתבינו באיזה אווירה אני הולך להיות עוד מעט. כדי להבין איזה מנזר אני מדבר, אנחנו צריכים לחזור ביחד 200 שנה אחורה. זה מנזר בלי חשמל, בלי מים, בלי חנות מקולת, בלי שום דבר. יש נהר שזורם ליד המנזר, משם אתה שותה ומתקלח. מה שאתה מגדל באדמה, זה מה שאתה אוכל, וככה אתה חי. יש לך בוטקה כזה, חדר זה מחמאה לקרוא, זה לא חדר אפילו, זה מעין בוטקה כזה, כמה לבנים אחת על השנייה, זאת אומרת, הם מאוד מאוד דתיים, ועל כל לבנה יש שם את השמות של האלילים שלהם, אתה חי כאילו במנזר בתוך מנזר, זה מנזר ממש של עבודה זרה, שם סוגדים לאלילים שונים, כל אחד עם העבודה רוחנית שלו, אני לא קשור אליהם כל כך, כל אחד עם העבודה שלו, יש שם טיפוסים מאוד מאוד מעניינים, אם אני רק אספר לכם איזה טיפוסים היו שם, זה לילה שלם, זה מאוד מאוד מעניין. החבר'ה הצעירים היום אוהבים לעשות רסטות. יודעים מה זה רסטות? הם כאילו לא מסתרקים כאלו, כאילו, ואז יש לנו כזה ליפה. אז שמה, זה ממש חבר'ה כאלה. זה חבר'ה פקירים, סאדוים זה נקרא, חבר'ה שמראים את המתנים בתמונות שישנים על מיטות של מסמרי, וזה חבר'ה שלקחו פרויקט חיים לבטל את המציאות של הגוף שלהם. להגיע לרמות רוחניות מאוד גבוהות על ידי ביטול כל החומר. לכן הם מגיעים לשליטה מוחלטת על כל מה שנקרא גוף האדם. דבר מדהים פשוט. אבל אני נהיה חלק מהם. רבותיי, אני מתחיל את התהליך של השתיקה שלי. אני כבר אומר לכם, בשבועות הראשונים, די קל. חודשים ראשונים, גם. אחרי תקופה ארוכה, זה נהיה קשה. אבל אתם יודעים מה זה קשה? אי אפשר בכלל לתאר. זה כמו הר געש פנימית.
אני מתחיל לדמיין, כי אם אני אפתח את הפה, אולי שכחתי לדבר בכלל. אני כבר מגיע למצב שזה בוער בפנים, זה כמו איזה הר געש שעומד להתפרץ לי עכשיו, אני עוד רגע, אני לא יכול יותר. כאילו, אני אתפוס איזה הודי קטן, הנה, אני רואה טוב! ואני אגיד לו מה שאני חושב עליו, אני לא יכול לזה עדיין, מישהו מוכן לדבר איתי? אבל אני טיפוס מאוד קשוח עם עצמי, ואני לא מוכן לוותר. אני אסחב עוד יום, עוד שעה, עוד שעה, עד שבוקר אחד אני נשבר, ממש לא יכול יותר, לא יכול יותר. אני זוכר שאני עומד ליד הנהר, וכל הנזרים עובדים בגינה. ואני מחליט, אני פותח את הפה ומדבר, אני פשוט לא יכול יותר, זה מתפרץ. עכשיו, תבינו, אם אני אפתח את הפה עכשיו, זה לא... בוא נחשוב מה נדבר. אולי נשאיר איזה שיר, אולי זה בכלום. מה שיצא לי מהפה עכשיו זה יתפרץ, כמו הרגש, אני לא אשלוט בזה כרגע. ואני אנסה להחזיק את זה, אולי לא, כי אני אתחיל, אני צריך להתחיל עכשיו חצי שנה מחדש. לא, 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 לא להישבר, אני לא יכול, אני לא יכול יותר. אני פותח את הפה. ורבותיי, ברגע שאני מחליט לפתוח את הפה, זה ליד הנהר, השעה בערך 10 בבוקר, אני פותח את הפה. וברגע שאני פותח את הפה, מהפה יוצאים לי רק פסוקים. כל ההפטרה של הבר מצווה שלי, אתם זוכרים את הטקס הדתי היחיד שלי בחיים? אני מתחיל לראות כמו מכונת עירייה. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. עם הניגון והטעמים. עכשיו אני אסתם את הפה, כאילו, שקט! מה זה פסוקים? מה זה קשור אליך פסוקים? מאיפה זה יצא הדבר הזה? לוקח לי דקה, שתיים, קצת להתעשת על עצמי. ואז אני מתחיל לתרץ תירוצים. עזב, מה, תראה, אתה כנראה מתגעגע לארץ. והרבה זמן לא היית. אולי למורה לתנך, אני לא יודע מה, שתהיה לי בריא. מה זה קשור פסוקים אליך? ואני אומר לכם מראש, אדם יכול לראות הרבה מאוד דברים בחיים. השאלה איך הוא מתייחס אליהם. יש הרבה הזדמנויות לאדם בחיים לפתוח קצת העיניים. אז יצאו לי כמה פסוקים מהפה, מה זה קשור בכלל? עכשיו תבינו טוב, מי ששומע את הסיפור שלי, יכול עכשיו, טוב, הוא היה כזה טיפוס של הודו, כאילו אנרגיה, הוא בטח היה רץ באחו עם פרחים כל היום, כאילו, טוב, אז טיפוס כזה, לא יודע. אז תבינו, אני ממש לא כזה, אני טיפוס מאוד שכלי, אותי להחזיר בתשובה היה מאוד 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 קשה. ומזה ודאי שאני לא חוזר בתשובה. אבל 4 ימים לאחר מכן, אני נמצא בחדר שלי. קראו לזה שוחה כזה, זה לא בדיוק חדר. אני נמצא שם. יש לי תרגילים מיוחדים ללילה, עכשיו יש לי נרות. אני מסיים את התרגילים ואני צריך לישון. שם הולכים לישון בשקיעה, קבלים בזריחה, אין לך הרבה מה לעשות בלילה. אני מחבא את הנר כדי ללכת לישון. איך שאני מחבא את הנר, אני מרגיש שיש מישהו איתי בחדר. אני מליק את הנר, מסתובב בחדר, אין אף אחד. אבל אני מרגיש בוודאות מישהו מסתכל עליי. טק. אני מליק את הנר עוד פעם, מסתובב ככה, מסתכל בכל הפינות של החדר. אין אף אחד. אבל בטוח שיש פה מישהו. אני לא יודע אם פעם אתם הרגשתם, אולי נשים יותר יכולות להזדהות עם זה. שלפעמים עולים בבית משותף, בלילה, נכבה האור, אז הם נותנות ריצה מהר במדרגות, כאילו, מליקות האור, מסתכלות אחורה, שאף אחד לא הולך אחריי. יש הרגשה כזאת לפעמים. אני מרגיש בטוח, אבל. מישהו מסתכל עליי. עכשיו, אני לא נוטה כל כך לדמיונות בחיים שלי, גם אני לא כך פחדן מטבעי, אבל זה קצת מלחיץ. אני החלטתי, אני כבר לא ישן בחדר. משנה מקום, משנה מזל. אני ישנה בחוץ. אולי אני פה מזוזה, זה לא מה שהפריע לי אז. אני ישן מחוץ לחדר היום. אז יש לי כזה מזרון כחול של מטיילים, שק שינה, ותיק כזה גדול של טיילים. אני מחליט, אני אלך לישון בחוץ. אז אני בא להעביר את הדברים שלי החוצה. אז אני ככה תופס את השק שינה, את הראש של השק שינה, להעביר אותו. איך שאני מרים את הראש כלפי מעלה, הקרב צהוב נופל מתוך הראש של השק שינה, טק, ליד הרגליים שלי. עכשיו תבינו טוב, רבותיי, אם אני הייתי מניח את הראש שלי כדי לישון, על השק שינה, הייתי מניח את הראש בדיוק ליד אותו הקרב. אם לא עליו. הקיצה קטנה של דבר כזה תוך 3.5 שעות, אתה כבר בטיסת אל על. פעם ראשונה בחיים שלי, שאני מרגיש הרגשה ודאית, מישהו למעלה שומר עליי. תבינו, מבחינה שכלית, זה לא ייתכן בעולם. אני כבר כמעט קרוב לחצי שנה במנזר. ישן כמו תינוק כל ערב. מה פתאום שאני ארגיש הרגשה לא נוחה, לא נעימה? מה זה הדבר הזה?
אתה יכול לעזור לי ממך מדעית, סטטיסטית? מה זה הדבר הזה? אני לא יכול לאחוז את זה ביד. אבל יש לי הרגשה מאוד עוצמתית פנימית. יש מישהו למעלה, אני לא יודע מי זה, אני לא יכול להגיד לך, הבנתי שיש בורא לעולם, השגחה פרטית. המושג הזה בורא לעולם אפילו לא מופיע בלקסיקון שלי. רק אני יודע דבר אחד ודאי. יש פה משהו שאני לא יכול להסביר אותו, אבל יש משהו פה למעלה ששומר עליי. הלוואי ואני אחיה ככה היום בכל רגע ובכל שעה. עם הרגשה עוצמתית שלי, אבא לגדול בשמיים ששומר עליי. החיים שלנו נראים אחרת אם היינו חיים ככה, אני סתם אומר לכם. נראה צדדית. נפגשתי עם איזה ספר שקרא מעיין השבוע של הרב וולך. ויש שם סיפור שאני חייב לספר לכם. קצת להתחזק, מה זה, יש לנו אבא לגדול בשמיים ששומר עלינו. מפחיד! הוא אמר שהוא בדק את הפרטים של הסיפור הזה אישית לפני שהוא מספר. זוג שהתחתן בבני ברק. ברור השם, זה לפני כ-25 שנה, קנו דירה, דירת חדר אחד בבני ברק. כמובן שהקדוש ברוך הוא, ברוך השם, התחיל לזכות אותם בילדים. ילד ראשון, שני, שלישי, רביעי. האישה אומרת לבעלה, די, אין מקום בבית, איפה נשים אותו? אולי על המזוזה, על העדנית בחוץ? אין מקום, דירת חדר אחד, אדוני. אנחנו עוברים דירה. אומר לה, אבל הנה, אני עובד, בלי נדר, טיק טק, אנחנו חוסכים, עוברים דירה. טיק טק חוסכים, טק, ילד חמישי. האישה אומרת לו, אין מקום בבית, איפה נשים? מה אתה רוצה? דנית, אין מקום, חייב לעבור דירה. אמר לה, בלי נדרין, אנחנו חוסכים. טיק-טק, אנחנו עוברים דירה. טיק-טק, חוסכים. טק, ילד שישי. היא אומרת, אני משתגעת, אני לא משתגעת, אני מושפעת במרמנה, אני לא יכולה לדעת, אני... אבל לא, בסדר, בסדר. אני הולך לדבר עם אבא שלי. היא אומרת לו, אבא שלך? שלא נדע מצרות, אסור להגיד את זה, אבל... קמצן, מה אבא שלך? לא, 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 אבא שלי ושלך, אני הולך קצת לדבר עם הקדוש ברוך הוא בכותל. הנה אני עובד, אנחנו חוסכים, אבל עדיין אין מספיק כסף. אני הולך קצת להתפלל בכותל. מה, טוב, אתה הולך להתפלל בכותל, מה זה אזור עכשיו? הבחור שלנו הולך לכותל, תקשיבו טוב. אדם שמגיע לכותל נהיה קצת יותר יהודי, זה מציאות. מרגישים קצת יותר מחוברים. אז הבחור שלנו מגיע לכותל, נצמד לאחת האבנים, ומתחיל לבכות ולבכות ולבכות, באמת, החיים לא פשוטים. פתאום הוא מרגיש אחרי שעה וחצי כמעט שהוא נמצא צמוד לאבנים ובוכה, באמת שופך את הלב. מרגיש יד על הכתף. הוא מסתובב אחורה. הוא רואה אדם שעובד מאחוריו. הוא אומר לו, תגיד לי, מה? אתה בוכה? מה כבר קרה? אני מאחוריך כבר שעה, מה אתה בוכה? הוא אומר, אדוני, פה איזה כותל, פה בוכים, מה הבעיה שלך? לחפש מישהו אחר. הוא אומר לו, בסדר, בוכים, בוכים, אבל שעה וחצי אתה בוכה, מה כבר קרה? אמר לו, מה קרה? עכשיו כל העצבים שלו עלו לו ככה, כולו פה בגרון. מה קרה? יש לי שישה ילדים, דירת חדר אחד, אני נבק, אשתי בעבר, ואני אין מושפש רגע, אתה יודע מה קרה? אמר לו, בסדר, בסדר, אל תצעק, אל תצעק, חמוד שלי. אבל תדע לך, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, הוא לא נתן לי. מה שהוא נתן לי, הוא לא נתן לך. הוא אומר, מה נתן לי, נתן לך, תעזוב אותי, אני לא מבין אותך, תלך לחפש מישהו אחר. הוא אומר, אכפת לך לבוא איתי לחניון של הכותל? בחור שלנו מסתכל על השעון, הוא אומר, בסדר, אני מוכן, אני גם כך בדרך לתחנה מרכזית. הם מגיעים לחניון של הכותל. הם נכנסים לרכב שנראה לא רע בכלל, ויוצאים לדרך. הם מגיעים מתחת למשרד תיווך. הבחור שלנו יושב ליד המיליונר, דרך תבינו, והוא אומר לו, בוא נעלה רגע למשרד תיווך שנייה. הם עולים. הם מתיישבים מול המתווך, ואז המיליונר אומר למתווך, תגיד לי, יש לך דירת 5 חדרים זמינה פה בירושלים? הוא אומר למתווך, כן. שואל את האדם כמה זה עולה? הוא אומר לו, $260,000. הוא אומר לו, אפשר לשלם לך בשני תשלומים? תשלם איך אתה רוצה, תהיה בריא. מה יותר, אז תביא את המפתחות עכשיו, אני אתן לך מקדמה גדולה, מחר נבוא לסגור את החוזה עם כל מה שצריך עם העורך דין. הוא אומר לו, בבקשה, מוציא לו את המפתחות. המיליונר לוקח את המפתחות, בא לידידנו, אומר לו, מזל טוב. הבחור שלנו לא מתבלבל. איפה המצלמה נסתרת? בוא נדע, עזבו אותי, גם ככה יש לי חיים קשים. מה אתם מצלמים אותי עכשיו? פספוסים, עניינים. עזבו אותי, מה אתם רוצים ממני? לא האמנתי לו מלכתחילה. הוא אומר לו, לא, לא, לא מצלמה נסתרת. קח מתנה, אמרתי לך. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, הוא לא נתן לי. ומה שהוא נתן לי, הוא לא נתן לך. עוד פעם, אתה מתחיל איתי עם השטויות שלך, מה אתה רוצה ממני? מה תדע לך? לך יש אישה וילדים.
ולי אין לומר. וכנראה גם לא יהיה לי. כי הרופאים גילו אצלי מחלה ממארת שלא נדע מצרות, ונתנו לי שבועיים לחיות. ואני בסוף השבוע הראשון כבר. מצד שני, אבא שלי שנפטר לפני כחצי שנה בארצות הברית, היה מה שנקרא בראשון הרחוב מולטי מיליונר, ואני הבן היחיד שירשתי ממנו. אז יש לי הרבה מאוד כסף. אבל אני עם הכסף הזה לא יהיה לי מה לעשות. תן לי לתת לך מתנה שנרגיש שעשיתי משהו בחיים שלי. תן לי לתת לך מתנה שנרגיש שיש לי חלק במשפחה שלך, בתורה שלך, בחיים שלך. תן לי לתת לך מתנה ואל תעליב אותי. טוב, אל תעליב אותי, זה כמו משהו אחר. אבל טוב, תביא. הוא לוקח את המפתחות, עושה חזרה לבני בודק לאשתו. אומר לה, יפה, קבלי, לי, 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 לי. אומרת לו, מה זה? השבת עבדה, מצאת המפתחות? אומר לה, לא, יש לנו דירת 5 חדרים בירושלים. עושה לו, די. אומר לה, כן, דירת 5 חדרים בירושלים. למחרת הוא מגיע למקום העבודה שלו. עושה סעודת הודיה. החבר'ה שואלים אותו, מה קרה, עוד ילד נולד? אמרו להם, לא, אבל יש לי דירת 5 חדרים בירושלים. סיפר להם כל הסיפור. הם מגיעים למנהל עבודה, כבודו, רוצים יום חופש. מה קרה? רוצים לנסוע לכותל. טוב, על חשבונכם, אין בעיה. הם התארגנו עם שתי מכוניות GMC גדולות, נסעו לכותל. בדרך הם לקחו ככה רשימה של אנשים עם בעיות, שיהיה למה לבכות. זה שידוכים, זה בריאות, זה פרנסה, מה שרק צריך. הם הגיעו לכותל, בדרך שמו קצת שירי רגש לפתוח את הלב. הם הגיעו לכותל, הסתדרו בשורה. אחד מהחבר'ה עמד עם שעון, טוב, חבר'ה, יש לנו 1.5 שעות. אני מבקש לבכות מעומק הלב, זוז. כולם, שיר המעלות, עשה אני על ירים, אני אבוא עזרי. יוסי, אתה לא בוכה שם, אני רואה אותך, תבכה שם, יוסי. שיר המעלות, עשה אני על ירים. הם בוכים ככה 30 דקות, שעה. שעה וחצי, פתאום יש מרגיש יד על הכתף. הוא מסתובב אחורה. הוא אחד עושה לו, אהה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  מה את מי אנחנו מצאנו? אמר להם הרב, זה כלל בחיים. השאלה, מה מחפשים? הוא הלך לחפש את הקדוש ברוך הוא. אז אבא לבשמיים זימן לו את המיליונר. אתם הלכתם לחפש את המיליונר. מצאתם גם את מי שמחפש את המיליונר. כל אחד מה שהוא מחפש בחיים. אבל לדעת, יש לנו אבא לגדול בשמיים ששומר עלינו. את ההרגשה הזאת אני מרגיש אז במנזר בפעם הראשונה אולי בחיים שלי. אבל גם מזה ודאי שאני לא אחזור בתשובה, מה זה קשור? אחרי שבוע נפל לי הסימון. אני נמצא בחדר, יש לי תרגילים מיוחדים ללילה מאוד עוצמתיים. בשלב מסוים נגמרים לי הנרות, אני מחפש נרות בתיק שלי. באחד התאים הצדדיים אני מוצא ברכון. מה זאת אומרת? בהתחלה שהתחלתי את המסלול שלי עוד בגרמניה, פגש אותי מישהו בשדה התעופה בן גוריון, איזה יהודי דתי וחילק כאלה ברכונים. מה זאת אומרת ברכונים? היה שם תמונה של הרבי מלובביץ', למטה היה תפילת הדרך לאנשים שטסים במטוס, ומאחורה היה תפילה שנקראת שמע ישראל, פרשה מן התורה, שמע ישראל מהתורה. את הפסוק ואת כל הפרשה הראשונה. הוא חילק את זה לאנשים, הוא אמר לי, קח בחור, זה ישמור עליך. שאלת אותו, כמה זה עולה? אמר לי, חינם. אמר לי, טוב, תביא 2. סתם, לא. אבל נותנים לי, אני לוקח, מרביצים לי, אני בורח, ככה אני חי את החיים שלי, ברוך השם. אז הוא נתן, לקחתי. שמתי את זה בתיק ושכחתי מזה לגמרי, עד אותו לילה. כאשר אני נפגש עם הברכון הזה, פתאום נופלת לי ככה איזו מחשבה בלב. למה שלא תנסה לעשות מדיטציה עם הברכון הזה? זאת אומרת, תבחר איזו מילה, איזשהו משפט מתוך הטקסט הזה, ותבינו, זה טקסט בעברית. אני כבר המון זמן לא ראיתי משהו בעברית, סתם זה מרגש. אמרת לעצמי, בוא תבחר איזו מילה, איזשהו משפט, ותשתמש במשפט הזה או במילה הזאת כמנטרה למדיטציה. כי את המנטרות צריך לחזור עליהן באופן קבוע, באופן מונוטוני, כדי להתחבר לכוחות הרוחניים של המילה או המשפט הזה. אני אומר לעצמי, בוא תנסה לקרוא מה שכתוב פה. תבחר משפט, מילה, ועם זה תעשה מנטרה, ועם זה תעשה בעצם מדיטציה. אני אומר לעצמי, נכון, למה שאני לא אנסה?
אני מסתכל על הטקסט, אני הופך ככה את הברכון, נו איזה משפט שם הגדול, אמרתי, זה נראה לי מתאים, אני אשתמש בו. כמנטרה מדיטטיבית. ותבינו רבותיי, בחוץ שקט, דממה, זה לב יער. כל הנזרים כבר ישנים, השעה כבר בערך 9 בלילה, שקט דומיה בחוץ. אני יושב מול נר אחד, מסתכל על הברכון הזה. אני הופך אותו ובוחר משם משפט. אני מסתכל עליו טוב, כדי שאני לא אשכח איך הוא נראה, ואז אני עוצם את העיניים ומתחיל להגות את המשפט שעומד מולי. ובפעם הראשונה בחיים שלי, אני מוציא את המילים הללו מהפה. ואומר שם במנזר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כל הגוף שלי מתחיל לראות. אבל לראות, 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 שמע, אני מבין מה קרה פה בכלל. אני אומר עוד פעם, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כל השערות שלי בגוף אומרת, אני רואה את כולי. עכשיו, אני לא מבין מה אני אמרתי בכלל. אני לא מבין מה זה המשפט הזה. אני בחיים שלי לא ראיתי את המשפט הזה. אני בגרות בתנ"ך עשיתי, אבל העתקתי הכל. לא יש שום דבר. בחיים שלי לא אמרתי את המשפט הזה, אני לא יודע מהו, מיהו, מה זה מילים הללו בכלל. רק אני יודע דבר אחד, אני מצאתי פגז. כי תבינו טוב, אין חדש תחת השמש נאמר עליי במקצוע הזה. אין דברים שכבר מרגשים אותי. את המנטרות אני כבר עברתי יותר מדי שנים כדי להכיר בדיוק איך זה פועל עליי וגם על אחרים. אבל בפעם הראשונה, שאני מוציא מהפה של ישמע ישראל, אני מתפרק לגמרי. אבל תבינו, מתפרק לגמרי, אני לא שולט בעצמי אחד. אני לא מבין מה זה. רק אני יודע דבר אחד. אני מצאתי פגז, אוצר. אני רוצה להבין מה זה המילים האלה. כמובן שאף אחד במנזר לא יכול להסביר לי. אני בלילה כבר לא יכול להירדם. למחרת בבוקר אני אורז את הדברים שלי. לוקח שיירת חמורים כדי להגיע לדלי עיר הבירה. אני מחפש טיסה ראשונה לארץ. אמרו לי, טיסת אל על עוד שבועיים. אמרתי, אין כזה דבר, אני טס כמה שאתה אומר. אמרו לי, בבקשה, אייר אוזבקיסטן. אמרתי, נו מצרות. אני עולה על אייר אוזבקיסטן, זה חברה לא חברה, טיסה לא טיסה משהו מזעזע. אני רוצה להגיע לארץ כמה שיותר מהר, אבל. אני מגיע לארץ, אף אחד לא יודע שהגעתי חוץ מההורים שלי. אני נוחת בארץ ואני מגיע לדירה שלי בהרצליה ויש לוח מודעות גדול מאוד מול הבית שלי. אני רואה מודעה ענקית, זוהרת, הרצאה, מיסטיקה יהודית, חיים לאחר המוות, הכניסה חופשית. הכניסה חופשית אני אוהב. אמרתי לעצמי, תראה מה זה. הסתובבת בכל העולם. איזה דת לא ניסית? תבינו, בארצות הברית ההתמחות שהיא הייתה נצרות, אני את הברית החדשה יודע כמעט בעל פה. כשהייתי במזרח, בודהיזם זה החיים שלי עכשיו. על יהדות אתה לא יודע שום דבר. הנה יש לך הרצאה מול הבית, ועוד על מיסטיקה נחשב כזה לא מחייב. לך תנסה. נחתתי יום שלישי, ביום רביעי הייתה הרצאה. אני מגיע להרצאה. אולם מלא, אני מתיישב שורה ראשונה. מגיע מרצה אינטליגנט, בהרצאה על חיים לאחר המוות, עם מצגת. הוא מתחיל את ההרצאה, מוות קליני. מסתכל עליי, הבנת? זה לא? כן, תמשיך. גלגולי נשמות. הבנת? כן, הסתכלתי אחורה, אולי אני לבד באולם פה. אבל הוא תפס אותי בתור פרויקט. מעניין למה. אתם יודעים איך הייתי נראה? באתי לו עם שרוואל כזה ככה. חולצה של הנזירים. מגולח לגמרי, כמו נזירים. כל ההרצאה, הוא לא מוריד את העיניים. עכשיו, יש אנשים שכיבדו את המקום, שמו כיפה. אני אשים כיפה? שהוא יכבד אותי, אשים שרוואל. מה זה קשור אליי? כל ההרצאה, הוא לא מוריד את העיניים ממני. סיאנסי. הבנת? כן, תמשיך. זה, כן, תמשיך, כן, תמשיך, כן, תמשיך. ככה כל ההרצאה בסוף ההרצאה אומר, רבותיי, אני סיימתי את ההרצאה. יש למישהו מהקהל שאלות? אני מצביע. כן, בחור, יש לך שאלה? אמרתי לו, לא. רק רציתי להגיד לך שהבנתי. לא, יש לי שאלה, כן, יש לי שאלה. אתה כרגע הוכחת שיש חיים לאחר המוות. באמת? יפה מאוד, כמעט מרגש. אבל אתה יודע שכל הדתות בעולם מדברות על מציאות של חיים לאחר המוות? אין דת בעולם שלא מדברת על זה. אז מה זה קשור לזקן והציצית שלך? אתה יכול להסביר לי? עכשיו, אני הייתי מאוד בעצרים על חרדים. איך יש פה כאלה? לא, תבינו, אני סניתי אותם, באמת. היה לי סיסמאות, דרוס כל דוס. השמד כל חרד. ירא שמיים למים.
אתם יודעים מה המקום שהכי פחדתי להסתובב בלילה? אתם יודעים מה זה? בני ברק. המקום האפל הזה, קראתי איזה דוסילנד. כל המסוכנים, הקאבו עם הקובעים שלהם, ואלה, אתה לא יודע מה, פחדתי, זה יפצו לי מהבתים, שחורים כאלה, אתה יודע. אני מוכן להסתובב ברכבת תחתית בניו יורק בשתיים בלילה, אבל לא בבני ברק, עשו לי טובה. ככה פחדתי, ככה גדלתי. אז אני אומר לו, בסדר, הוכחת שיש לכם לחר מוות, יפה מאוד. אבל מה זה קשור למצוות בכלל? אתה יכול להסביר לי? אמר, אתה שואל שאלה טובה מאוד, בחור. אבל תדע לך שהיהדות זו הדת היחידה בעולם שיכולה להוכיח לך מעל לכל ספק בדיוק שאת התורה שלהם בורא העולם נתן, וממילא שם מתוארים גם העולם הזה, אבל גם העולם הבא. וממילא יוכלו ללמד לך בדיוק מה קורה איתך אחרי 120 מאחורי הפרגוד. אם אתה רציני, לך לסמינר עכשיו, 4 ימים לאקדמיים. תלך. אמרתי לו, אני אלך. אמר לי, אתה לא מפחד? אמרתי לו, לא. כי בדרך כלל שאתה בא לאדם שאין לו שמיעות תורה מצוות, אתה אומר לו, בוא לסמינר. אז מה זה סמינר? ככה, אני דמיינתי לעצמי, מה זה סמינר? אוקיי, קבוצת אנשים לא כך אינטליגנטים. סוגרים אותם בחדר אחד. משחררים גז עם התקרה. קצת לסמם אותם. אחרי זה בלילה, מחברים למוזניות ככה. קטנות שהם לא ירגישו, ולוחשים להם כל הלילה, גיהנום, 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 שבת, שבת. ואז בעזרת השם מוצא שבת, הם חוזרים ככה מסוממים לגמרי הביתה, שבת, ציצית. זהו, שטפו להם את המוח. ככה אני הייתי בטוח. אחרת, איך זה יכול להיות שאתה חוזר בתשובה? בינינו, הרי זה לא הגיוני בכלל, מה זה הדבר הזה? אבל אני לא פחדתי. אני אמרתי, תראה, אני איש העולם הגדול, יש לי כבר כמה תארים באוניברסיטה. מי מעביר את הסמינרים האלה? חרדים, לא? מה כבר חרדי יכול להוסיף לי בינינו? אפילו בגרות אינו, שיהיה בריא. אני אבוא, אני אסדר להם קצת את הראש, אני אקח כמה שבועים כמו רמבו, נגמר הסיפור, יהיה בסדר. אני הגעתי לסמינר רבותיי. זה היה סמינר לאקדמיים. אני הגעתי לסמינר, בלובי רושמים אותי שם, ואז אני מחכה ככה במלון. ניגש אליי איזה אחד קטנצ'יק, קראתי לו חרדידון. כאילו איזה בחור כזה, הוא נראה כמו בחור ישיבה כזה. בא לקופצני כזה, אומר לי, שלום, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, בבקשה. הוא אומר, תראה, תראה, אני לא קשור לסמינר, אני בכלל לא קשור פה למערכת, אבל סתם אני רואה אותך, אני רוצה מאוד לדבר איתך, אני יכול? אמרתי לו, בסדר, בוא נדבר. הוא אומר, אז בוא נשב. אמרתי לו, בסדר, בוא נשב. ואז הוא אומר, תגיד לי, אתה חילוני? אמרתי לו, אתה גאון? פשוט יש לי משהו להגיד לך לפני שאתה מתחיל את הסמינר, אני יכול? אמרתי לו, בבקשה. ופה נהיה רציני. מה אני תדע לך? תאר לך שיתברר לך אחרי 120 שנה שהדתיים האלה צדקו. יש בורא לעולם, והוא נתן תורה, ויש בתורה הזאת זכויות אבל גם חובות, יש גן עדן ויש גם ההפך. ואתה יהודי כחלק מכל המערכת הזאת. ואם יתברר לך אחרי 120 שנה שזה נכון, אתה פספסת את החיים שלך. זכור מה שאני אומר לך. בעולם הזה, וכל שכן בעולם הבא, תבדוק טוב טוב טוב. כי אם הדתיים האלה צודקים, ואתה נשאר חילוני ועושה מה שבא לך, פספסת את החיים שלך. אתם יודעים כמה יצבן אותי הבן אדם הזה? אין לכם מושג אבל. אני לא אשם דברים אליי ככה. בטח לא איזה ליצן כזה כזה קטן. אני רציתי לקמת אותו בעדינות. אבל בגלל שזה היה סמינר לאקדמיים, כביכול אינטליגנטי, לא נעים לי לעשות ככה. אבל מצד שני, היו לי שתי בעיות. בעיה אחת, שאף אחד בחיים לא יגיד לי שאני אפספס את החיים שלי. כי אני הצבתי לי עוד בצבא מטרה, לא לפספס את החיים. אז בטח לא חרדי כזה או אחר יגיד לי את זה. אבל מצד שני, אני ידעתי שהוא צודק. הוא צודק. אם באמת הדתיים האלה צודקים, ויש כמו שמתארים מערכת של שכר ועונש, בורא לעולם, תורה מן השמיים, ואני חלק מהמין האנושי בעולם, וזה ודאי נוגע אליי, אני רוצה לדעת את זה. אני רוצה לברר את זה. אני מוכן לשמוע. אני מוכן להקשיב, ואני אברור את הדברים האלה על פי אמות המידה שלי. ואני לוקח את הסמינר הזה כאתגר אינטלקטואלי עבורי. רבותיי, 4 ימים אני משתתף בסמינר.
ארבעה ימים אני נאבק על החיים שלי. כי אני יודע דבר אחד, אם הם אכן יוכיחו לי את מה שהם טוענים, אני היום משתנה, לא מחר. כי את החיים שלי אני לא מתכוון לפספס. ואחרי ארבעה ימים, אני עולה לבימה. יש סימפוזיון. אני מספר להם שישנו סיפור עם, שוודאי הדתיים מכירים אותו, על אחד שקוראים לו רבי יצחק. רבי יצחק שגר בעיר שנקראת פראג. הוא חולם במשך יומיים שבעיר בה הוא נולד בקרקה, מתחת לגשר, יש אוצר. ואנחנו יודעים הרי על פי התורה, שחלום שחוזר פעמיים לפחות על הישנות החלום, אומרת הגמרא, זה סימן לחלום אמיתי. ממילא אותו רבי יצחק חולם במשך יומיים שבעיר בה הוא נולד בפראג, בקרקה, מתחת לגשר, כפי שהוא רואה בחלום, יש אוצר, אז הוא מחליט לנסוע. במשך יומיים, מפראג העיר בו הוא חי כרגע, לעבר קרקה. הוא נוסע יומיים ברכבת, מגיע לשם, הוא מתחיל לחפור מתחת לגשר, כפי שהוא ראה בדיוק בחלום. איך שהוא חופר, הוא שומע נשק נדרך. הוא רואה קצין משטרתי, מכוון עליו את הנשק. שואל אותו קצין יהודי, מה אתה בא לעשות פה? להטמין פצצה? הרי זה ציר תנועה ראשי, מה אתה בדיוק עושה פה? אומר לו רבי יצחק, אם אני אגיד לך, תצחק עליי. אומר לו הקצין, תגיד. אומר לו רבי יצחק, אני כבר יומיים חולם שמתחת לגשר הזה יש אוצר. אז באתי לחפור. אומר לו הקצין, תגיד לי, אתה נורמלי? מי מאמין לחלומות? אני מספר לו הקצין, כבר יומיים חולם שיש עיר שנקראת פראג, אני לא יודע אם אתה מכיר אותה. ואני חולם שיש שם אחד שקוראים לו רבי יצחק, שמתחת לתנור אצלו בבית יש אוצר. אז מה נראה לך, שאני אסע יומיים לפראג ברכבת, יחפש אחד תימהוני שקוראים לרבי יצחק ולעוס לו את התנור כדי למצוא את האוצר? מי מאמין לחלומות? רבי יצחק עושה אחד ועוד אחד, בינגו. אתה צודק, חבל על הזמן, מי מאמין לחלומות? הוא לוקח רכבת חזרה הביתה. הוא מגיע הביתה, לוקח מחבט של בייסבול גדול, מגיע לתנור, מתחיל לפרק אותו. אתם אומרים לו, יצחק, מה התנור עשה לך? אבל השרה, תזוזי, שאת לא תקבלי גם איזה אחד. הוא מפרק את התנור, מפרק, חופר מתחת לתנור, ומתחת לתנור אצלו בבית, הוא מוצא אוצר של מטילי זהב. ועל הבית הזה, הוא מחליט לבנות בית כנסת, כעד המציאה שהוא מצא. הייתי בהרצאה בקריית גת, אמרה לי אישה, מורה במקצועה, שהם היו בתיום מטעם הבית ספר, הם היו במקום הזה, ועד היום יש את הבית כנסת שנקרא, בית כנסת של רבי יצחק מפראג. אמרתי להם אז בסמינר, רבותיי, אנשים מסתובבים בכל העולם. למצוא כל מיני דברים, אחד עושר, אחד מיצוי רוחני, אחד סתם איזשהו מיצוי של הפוטנציאל שלו. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. האוצר בה"א הידיעה נמצא אצלנו בבית, מתחת לתנור, ביהדות. אני מחליט לחזור בתשובה. איזה מחיאות כפיים סוערות היו בסמינר. לא יאמן. אני הייתי בטוח שזהו. כיוון שהוכיחו לי שיש בורא לעולם, לא חווייתית, שכלית, לוגית. כיוון שהוכיחו לי שהתורה מן השמיים ובורא עולם הוא זה שנתן אותה, אין לי יותר ספקות בלב. אני רוצה להיות חלק מהמערכת. אבל אני הייתי בטוח שזהו, עכשיו ילוו אותי בטח אופנועים הביתה, שטיחים אדומים, שיגיד תודה, אני חזרתי בתשובה. אני לא ידעתי מה זה לחזור בתשובה. מה זה אומר בכלל? מה מצפים ממני? אני חייב להגיד דבר אחד. אתם יודעים אבל מה חיכה לי בבית? כשההורים שלי גילו, בן שלהם הלך לסמינר של יהדות. הבשורה, אני חושב, הכי נוראה שיכולתם לבשר להורים שלי אז, ואני לא מקצין עכשיו בכלל, זה שהבן שלהם חוזר בתשובה. מה חסר לך? תחזור לעוד, תחתן עם גויה, תהיה במנזר, הכל לגיטימי אצלנו בבית, אין שום בעיה. לחזור בתשובה? לא שייך בכלל אצלנו בבית. ובטח לא לך, מי חוזר בתשובה? איך היה צוד ב', לא הלך לו בחיים. אתה טוב לך, אתה כל כך מצליח, כל כך מוצלח, מה אתה עושה? עכשיו אנחנו משפחה אשכנזית, כבר סבא שלי כבר היה חינוני גמור. אצלנו אין שום מסורת בבית. מה פתאום אתה חוזר בתשובה? אבל אני מחליט להיות חזק. אני שם כיפה לאט לאט. כולם שואלים אותי מי נפטר במשפחה. אמרתי להם, יצר הרע. ברוך השם, בקרוב אצלכם.
אני חייב להיות חזק. תבינו, זה לא בדיוק מצוי שאחד כמוני, בפרט לא בחברה שאני הייתי גדל בה, החליט להתקרב ליהדות. אני מתחיל ללמוד שיעורי תורה לאט לאט. זה סתם, זה חוויה, אתם לא, אי אפשר להבין את זה כאן. אני לומד להתפלל מהסידור. אני יושב בדירה שלי ושר זמירות שבת ושבת. זה, אני טיפוס מאוד רגיש. אני, יואו, איזה כיף לי, אני בוכה, זה התרגשות אדירה. אבל, פה ודאי לא נגמר הסיפור. אבל אני חייב לקצר, כי זה משהו קצר, אני אגיע לדובדבן שבקצפת. אני הרי מאסטר לרייקי. בשלב מסוים שמעו בארץ שאני חזרתי מהמזרח. אין עוד אף אחד בארץ, בתור מאסטר לרייקי, שחקר כמוני, שבדק כמוני, שהתנסה כמוני בתחום הזה. ממילא מכל הארץ מתחילים להגיע לסדנאות, לטיפולים. ואני יכול בסדנה לעשות 50-60 איש כמו כלום. ותבינו, סדנה של רייקי עולה 150 דולר אז, זה רייקי מספר 1, רייקי מספר 2, זה 300 דולר. אני מתחיל לעשות המון כסף, אבל המון. אני כל יום יש לי סדנאות. כל סדנה יכולה להיות בין 60, גם 70, 80 איש. כפול 150 דולר, וכמה כסף אני עושה, אני מתחיל להתפרסם. בשלב מסוים, חבר כמה חודשים שאני כבר מבוסס טוב מאוד, גם כלכלית וגם כבר בסטטוס של מאסטר לרייקי בארץ. מגיעות שתי נשים חרדיות אליי לסדנה של רייקי, מאוד מתלהבות. מבקשות ממני להגיע לכפר חב"ד, במקום שבו מתגוררות, לתת הרצאה בפני כל הנשים של כפר חב"ד על הרייקי. אני מגיע. אני נותן שם הרצאה. בפני 300 נשים, הרצאת מבוא על הרייקי. ברגע שאני מסיים את ההרצאה, הן נרשמות כמעט כולן בלי יוצא מן הכלל לסדנאות של רייקי. אני יודע דבר אחד, אני מיליונר. זהו. אני עד סוף השנה סגור יום, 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 יום בסדנאות. יש לי כבר הזמנות לשנה הבאה. זה חוץ מהרצאות שוטפות, טיפולים וסדנאות פרטיות. אני מיליונר. אבל בסוף ההרצאה של 300 נשים, ניגשה אליי בחורה, אמרה לי, סליחה כבודו, יש לי רק שאלה קטנה, אתה בטוח שהרייקי כשר? אמרה לה, מה? אנחנו לא אוכלים שום דבר, לא שותים, כאילו, מה הבעיה? אני תראה, אנחנו נשים דתיות, היינו שמחות שתביא איזשהו אישור, אחד הרבנים הגדולים, שאכן הרייקי כשר, כדי שנוכל להשתתף בלב שלם, בסדנה שלך. אמרתי, אין שום בעיה, בסדר. רבותיי, עשיתי סיבוב אצל כמה רבנים, גדולים, מומחים גם בתחומי רפואה. האחרון שהגעתי, שמו הוא הרב יצחק זילברשטיין, אחד מגדולי ישראל, הוא חתן של הרב אלישיב. אני מגיע אליו הביתה ואני יושב אצלו בלשכה, ואני אומר לו, כבוד הרב, אני עוסק ברייקי, זה קשר? הוא אומר לי, מה זה בדיוק רייקי? אני מסביר לו, זה ארבע מיני ביפנית, אני אסביר לו איך אני עושה חניכה, איך אני פותח את הדמחה אנרגטית, איך זה עובד, אני שם לו הכל על השולחן. תוך 20 דקות הפכתי אותו למומחה לרייקי, לפחות לצורך העניין. אני שואל אותו, הרב, נכון הרייקי כשר? הוא אמר לי, לא. הרב, נכון הרייקי כשר? הוא אמר לי, לא. אני אומר, הרב, אתה הורס לי את החיים? הוא אמר לי, מה אכפת לי? סתם, הוא לא אמר את זה. אני אומר, הרב, למה? אז הוא מתחיל להסביר לי הסבר ארוך שהמילים האלה הרי הן נובעות מהבודהיזם היפני והן במקרה הטוב, כפי שאני ודאי יודע. הם אתאיסטי, אבל במקרה יותר מציאותי, הם עובדי אלילים. ממילא היניקה של השמות הללו, הם יניקה מעבודה זרה של היהודי, אסור להשתמש בהם. אז אם אתה משמיט את הסמלים, בעצם השמטת את כל הבסיס מתוך השיטה הזאת שנקראת רייקי. הרייקי, לפחות בצורה המסורתית שלו, איננו קשה. רבותיי, אני לא מאחל את זה לשונאים הכי גדולים שלנו. אתם יודעים מה קורה לי באותו רגע? אי אפשר בכלל לתאר. אני הרגשתי כאילו אני נמצא באיזשהו בית מזכוכית, וכל הבית מתאפס לי מול הפנים. כל החיים שלי, שנים של השקעה, כסף, מטופלים, כבוד, תראה איך שאתה רוצה. כל החיים שלי, זה משהו שאני אהבתי, משהו שאני השקעתי בו שנים. ברגע אחד, מתפוצץ לי מול הפנים. אני חוזר הביתה, אני יושב אצלי בסלון, וסליחה מכבודכם, אני פשוט מתחיל לבכות. פשוט מתחיל לבכות. ואני יודע שעומדות בפניי רק שתי אפשרויות. או להיות מסורתי. מה זה מסורתי? יש מסור A, מסור B, מסורתי. כאילו הוא חותך מה שבא לו, לוקח. זה מתאים לי? זה לא עוזר.
אני לא יכול, כי זה מצחיק אותי אפילו. אני לא... על מי אתה עובד פה? מה אני עושה? צחוק מעצמי. או שזה האמת, או שזה לא האמת. אם זה לא האמת, אני לא עושה שום דבר. עד הסוף אני רוצה. חבל לי על הזמן שלי. חבל לי על החיים שלי. אם זה האמת, אני אישית לא יכול להתפשר על פחות מ-100%. טוב, בהתחלה, לאט לאט, אני מבין, אבל בתוך שיטת חיים, קשה לי מאוד לקבל את זה. אז אני מחליט לפנות לקדוש ברוך הוא בתפילה, ואני אומר לו, אבא, תראה, אנחנו רק לא מזמן הכרנו, כן? אבל אתה עומד לנסות בניסיון מאוד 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 גדול. אז אני לא מבקש ממך לא כסף, לא כבוד, לא שום דבר. אני רק מבקש ממך, ריבונו של עולם, אל תעזוב אותי. כי אני הולך לעזוב את הכל. כי אני שמעתי שמי שמקריב, אתה מקרב אותו. אז ריבונו של עולם, זה כל מה שאני מבקש ממך. אני רוצה שתקרב אותי אליך. כי אני הולך עכשיו לעשות את הדבר הקשה ביותר בחיים שלי. אני הולך להקריב את הדבר החשוב ביותר לי כרגע בחיים. קראתי לזה עקדת יצחק הפרטית שלי. אני מתקשר לאמא שלי, הייתה המזכירה שלי אז. אמא, תבטלי את כל ההרצאות, את כל הסדנאות, תחזירי כסף לאנשים, תבטלי הכל. אמר לי, כי לא קשר. אמא שלי כמעט מתעלפת. אין לכם בכלל מושג מה מתחולל עכשיו בבית. זה מלחמת העולם השנייה, הראשונה הייתה ברגע ששמתי את הכיפה. עם כל הרצון שההורים שלי רוצים באמת לעזור לי. מה הולך כאן? אבל אני חייב להיות חזק. אני הולכת לנטוש את הכל. הטלפון לא מפסיקים לצלצל. אני לא נעלה אף אחד. אני מחליט ללכת לאחד מגדולי ישראל, רבי חיים קניבסקי. לשאול אותו הרב, מה לעשות בחיים עכשיו? אולי תואר שני, אולי... אני לא יודע איפה להתחיל אפילו. ניגשתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, המצב שלי כזה וכזה, מה לעשות עכשיו? הוא אמר לי, אתה יכול לעשות פסק זמן בחיים, ללכת לישיבה? חצי שנה. קח פסק זמן בחיים, לך לחצי שנה לישיבה. תלמד באמת מה זה יהדות. מה זה בצורה אותנטית, תורה, אבל באמת. אתה יכול? אמרתי, כן. אני אקפיא את השכר לימוד באוניברסיטה, אני אלך. רבותיי היקרים, אני עזבתי את הכל, פשוט ברחתי לירושלים בישיבה. קראתי לזה המנזר בירושלים. נכנסתי לישיבה, התחלתי באמת להכיר מה זה יהדות, מה זה באמת תורה. אחרי חצי שנה כבר לא רציתי לצאת. אחרי זה עברתי לישיבה בקריית מלאכי, התחלתי בהתחלה באור שמח. אחרי שנה וחצי בערך זכיתי להתחתן עם אישה צדיקה. היום אני גר בקריית ספר, רבותיי, אתם יודעים איזה קריית ספר? זה סופר העולם החרדי. תארו לכם, אני בקריית ספר? בחלומות הכי שחורים שלי, לא חשבתי שאני כזה שחור. היום אני משגיח רוחני בישיבה של בעלי תשובה בקריית ספר. ואני אומר לכם מיד על הלב, היום אני באמת מיליונר. אבל מיליונר כזה שאתה לא יכול לקנות בכסף. גם תיקח מיליארד דולר, אתה לא יכול... להבין איזו הרגשה יש לאדם המאמין באמת בלב. את הקשר שלי עם אשתי, עם הילדים, אתם יודעים מה זה? יש לי ילדים חמודים כאלה, הרבה. כל שנה יש משהו חדש, שם מגוון. כל הבית אצלנו מתהפך. אח שלי חזר בתשובה, גם כן, הוא נשוי היום, גם כן גר בקריית ספר, עם ילדים ברוך השם כבר. אי אפשר, אני אומר לכם, לתאר איזה כברת דרך עברה עליי ב-12 שנה האחרונה. אבל אני יכול להגיד דבר אחד. ישנו רב גדול בירושלים לשעבר, זכר צדיק קדוש לברכה, בשם רב אריה לוין. פעם אחת הוא ככה לימד בכיתה של ילדים. אז הילדים קצת רצו לצחוק עליו. ככה קצת להטל ברב. הם תפסו פרפר ביד שלהם, והם ניגשו לרב, אמרו לו, כבוד הרב, הפרפר חי או מת? עכשיו הם התכוונו כך, שאם הרב יגיד הפרפר חי, הם ימחצו, הוא מת. אם הרב יגיד שהפרפר מת, הם פתחו את הידיים מהו חי. מה שהרב יגיד, הם יכשילו אותו. הם ניגשו לרב עם פרפר, אמרו לו, כבוד הרב, הפרפר חי או מת? אמר להם הרב, החיים של הפרפר בידיים שלכם. כל מה שאני יכול להגיד לכם, זה שהחיים שלכם בידיים שלכם.